ממעוף הציפור, כך נראה כפר קמא שבגליל התחתון, סמוך לכביש כפר תבור, כנרת. כשמטיילים לאורך רחובותיו הצרים של הכפר, עדיין אפשר להבחין בבתים המקוריים שנבנו עם הקמת הכפר ב-1876. הצ'רקסים מארחים נפלאים, וכבר ברגע שהגענו, הזמינו אותנו לארוחה בביתה של משפחת לאוז. האם, לינה, הכינה פיתויים רבים, חצילים בטחינה, עלי גפן ממולאים, סלט צבעוני, קציצות בשר, דגים משובחים, והכל טעים טעים. ובחדר, על הקירות, תלויים ציורים של לינה צעירה, מחיי הכפר. נוסיף שיש מאכלים האופייניים לצ'רקסים, הגבינה הלבנה, שאותה אפשר לרכוש במחלבת אלברוס, שאותה מנהלת ביד רמה, שרה תחאוכו. איזה גבינות אלה? גבינה צ'רקסית רגילה. לא אותו דבר, נכון? כן. גבינה צ'רקסית רגילה חצי קשה. מליחות עדינה מרקם עדין. המרשם, חלב, יוגורט, חומץ ומלח. כיכרות הגבינה הצ'רקסית מחכים לכם על המדפים. ועוד מאכל צ'רקסי אופייני, החלוז, מאפה בצק, ממולא בגבינת עיזים צ'רקסית, מטוגן בשמן. ואפשר להוסיף לכל מאכל מלוח גם מתוק, הדבש. עם בטן מלאה אנחנו צועדים אל המוזיאון שהוקם בידי בן הכפר, זוהיר תחאוכו. מסרט שמוקרן במוזיאון אנחנו לומדים היסטוריה שלא הייתה ידועה לנו. הצ'רקסים מקורם בצפון הרי הקווקז. מדינתם, שכבר לא קיימת, נקראה צ'רקסיה. בירתה, העיר שלחוף הים השחור, סוצ'י. היא זכורה לכם ודאי מאולימפיאדת החורף שנערכה ברוסיה ב-2014 וגרמה לצ'רקסים למחות ולזעוק, כי המשחקים נערכו על קברי אחים. זה סיפור קשה וכואב. הצאר הרוסי אלכסנדר השני החליט ב-1864 להיפטר מהצ'רקסים ולכבוש את ארצם. בקרבות אכזריים שנמשכו 100 שנים, רצחו בהם 1.5 מיליון גברים, נשים וילדים. השאר גורשו. הצ'רקסים רואים בטבח הזה שואה, ויש להם הבנה עמוקה לשואה שלנו. הם מציינים את היום הזה ב-21 במאי. השם צ'רקסים ניתן להם על ידי המונגולים, ופירושו חיילים חוסמי דרך. הצ'רקסים נודעו כלוחמים נועזים שידעו להשתמש בחרבות. הם עצמם קוראים למולדתם שעבדה אדיגה, ואנשיה אדיגים, שפירושו האדם המושלם, האציל. וכך הם מחנכים את ילדיהם להיות אמיצים, אמינים ונדיבים. לאחר הטבח פוזרו הצ'רקסים ברחבי העולם, וכיום הם מונים כ6 מיליון. רבים מהם הוגלו לטורקיה, שם היו למוסלמים סונים. כלוחמים נשלחו מטורקיה לאזור הים התיכון, גם לירדן וגם לישראל הגיעו, וכאן הקימו את כפר קמא ואת ריחניה. זה דגלם. הצבע הירוק מסמל את אדמת קווקז. 12 הכוכבים הם כמו אצלנו 12 השבטים, ושלושת החיצים מייצגים את 3 השבטים שנשארו להילחם ברוסים. ואלה המיצגים שבמוזיאון. זוהיר תחאוכו אסף מזקני הכפר וממקורות בעולם כלים, אביזרים, מלבושים, תכשיטים, רהיטים, כלי נשק ועוד ועוד. המוזיאון קטן, אך עשוי לתפארת.
הצ'רקסים לוחמים אמיצים, רוכבים על סוסים כשחרבות בידיהם. יחסם לסוס כמו אל בן משפחה. לכן כדי להקל עליו ולא לפגוע בגבו, יצרו עוקף מיוחד שיש בו קשת, כך שיש רווח בין גב הסוס לעוקף ולרוחבו. הנשים הצ'רקסיות, כמו הגברים, אמיצות, עצמאיות ומחליטות לגבי גורלן. אין נוהג של שידוכים. תקופת החיזור ארוכה במיוחד. החתן צריך לעבור הרבה מבחנים מול עיניהם של בני משפחת הכלה. אם ההורים מתנגדים, הוא רשאי לחטוף את אהובתו, אך רק אם זה גם רצונה. הוא יורה באוויר 3 יריות, ואז מתחיל מרדף של ההורים אחרי בני הזוג. אם יתפסו ועדיין ירצו להינשא, ההורים ייכנעו. בסוף ספטמבר מציינים הצ'רקסים את יום הלבוש הלאומי. לבושם של הגברים ידועי המלחמות מעוצבים כמדי קרב. לבוש הגבר נקרא ציה, החזה עטור בתרמילים שפעם היו מלאים בבשר מנות קרב ומאוחר יותר באבק שריפה. רק דקי גזרה יכולים ללבוש את הבגד הזה. היקף המותניים שלהם צריך להיות כהיקף הראש. והנשים, לבושם נקרא סייב, והן יוצאות במחולות, זקופות וגאות. היקף המותניים שלהם צריך להיות פעמיים היקף הצוואר. ויש להם מכוך מיוחד שמאפשר זאת. בדוח המלחמה עם הרוסים התגלגל לידי הצ'רקסים אקורדיון. תחילה לא הבינו איך מנגנים עליו, אך מאז היה לכלי הנגינה העיקרי שלהם. ובכפר יש 2 נגני אקורדיון מעולים, אדם לאוז ואמג'ד נפסו. הם הפליאו בנגינתם בחצר ביתו של זודי תחאוכאו. כדאי לכם לבקר בכפר הצ'רקסים כמה. מארחים נפלאים, הגבינה שלהם והדבש טעימים בטירוף, המוזיאון מרתק, ואם תגיעו גם באחד החגים שלהם, תהנו גם מהרקדנים, מהמוזיקה ומהמלבושים הצבעוניים. ממש כדאי לכם.